כוכב, מה שלומך? שלום אח הגדול, מה קורה? מה העניינים? כוכב, מה התחביבים שלך? יש לי הרבה תחביבים, אני חולה על סקי, אני מתה על צניחה חופשית, לא מזמן עשיתי צניחה חופשית עם שמואל, הוא התייבש. אני חולה על צלילות, יש לי 2 כוכבים, ובעיקר אני עושה צלילות אחרי שאני רואה מבט בערוץ אחד. זה משגע אותי. אח הגדול, קר פה, אתה חייב להדליק מזגן. תדליק מזגן, אני אומרת לך, אל תענה לי כן ולא, תדליק וזהו. כוכב, האם עשית ניתוח פלסטי? בחיים לא ניתחתי את עצמי, מה יש לך? הכל אורגינל, חלק טבעי, תסתכל איזה יפה אני. אתה לא רוצה להדליק מזגן? קר פה, אני אהפוך לך את האולפן, אשבור לך את המצלמה, אתה לא מכיר אותי. כוכב, מה את אומרת על הבן שלך, חיים? תגיד לי, הוא נורמלי, החמימו הזה? מה נסגר איתו? נגמרה המשימה, עד מתי הוא רוצה להיות הבן? יש לי כבר ילדים, אני צריכה עוד אחד, כפרה עליך, תסביר לו. הוא קם בבוקר, הוא רוצה לאכול חביתה, הוא אומר לי, אמא, כפרה, תעשי לי חביתה. הוא לא נורמלי. אני לעצמי לא עושה לאכול, אני גם לא זוכרת כלום. לא זוכרת שהוא היה במשימה איתי בכלל. יש לי בעיית זיכרון. תודה, כוכב. להתראות.